פרק י"ט. ויהי בימים ההם מלך אין בישראל, ויהי איש לוי גר בירכתי הר אפרים, ויקח לו אישה פילגש מבית לחם יהודה, ותזנה עליו פילגשו, ותלך מאיתו אל בית אביה אל בית לחם יהודה, ותהי שם ימים 4 חודשים. ויקום אישה, וילך אחריה לדבר על ליבה להשיבה, ונערו עמו וצמת חמורים, ותביאהו בית אביה, ויראהו אבי הנערה, וישמח לקראתו. ויחזק בו חותנו אבי הנערה, וישב איתו 3 ימים. ויאכלו וישתו וילינו שם. ויהי ביום הרביעי, וישכימו בבוקר, ויקום ללכת, ויאמר אבי הנערה אל חתנו, סעד לבך פת לחם, ואחר תלכו. וישבו ויאכלו שניהם יחדיו, וישתו. ויאמר אבי הנערה אל האיש, הואל נא ולין ויטב לבך. ויקום האיש ללכת, ויפצר בו חותנו, וישוב וילן שם. וישכם בבוקר ביום החמישי ללכת, ויאמר אבי הנערה, סעד נא לבבך, והתמהמהו עד נטות היום, ויאכלו שניהם. ויקום האיש ללכת, הוא ופילגשו ונערו, ויאמר לו חותנו אבי הנערה, הנה נא רפא היום לערוב, לינו נא, הנה חנות היום, לין פה ויטב לבביך, והשכמתם מחר לדרככם, והלכת לאוהליך. ולא אבא האיש ללון, ויקום וילך ויבוא עד נוכח יבוס, היא ירושלים, ועמו צמת חמורים חבושים, ופילגשו עמו. הם עם יבוס, והיום רד מאוד, ויאמר הנער אל אדוניו, לך נא ונסורה אל עיר היבוסי הזאת, ונלין בה. ויאמר אליו אדוניו, לא נסור אל עיר נוכרי, אשר לא מבני ישראל הנה, ועברנו עד גבעה. ויאמר לנערו, לך ונקרבה באחד המקומות, ולנו בגבעה או ברמה. ויעברו וילכו, ותבוא להם השמש אצל הגבעה אשר לבנימין. ויסורו שם לבוא ללון בגבעה, ויבוא וישב ברחוב העיר, ואין איש מאסף אותם הביתה ללון. והנה איש זקן בא מן מעשהו, מן השדה בערב. והאיש מהר אפרים, והוא גר בגבעה, ואנשי המקום בני ימיני. ויישא עיניו, וירא את האיש האורח ברחוב העיר. ויאמר האיש הזקן, אנה תלך ומאין תבוא? ויאמר אליו, עוברים אנחנו מבית לחם יהודה עד ירכתי הר אפרים, משם אנוכי. ואלך עד בית לחם יהודה, ואת בית אדוני אני הולך, ואין איש מאסף אותי הביתה. וגם תבן, גם מספו יש לחמורנו, וגם לחם ויין יש לי ולאמתך, ולנער עם עבדיך, אין מחסור כל דבר. ויאמר האיש הזקן, שלום לך, רק כל מחסורך עלי, רק ברחוב אל תלן. ויביאהו לביתו, ויבוא לחמורים, וירחצו רגליהם, ויאכלו וישתו. המה מטיבים את ליבם, והנה אנשי העיר, אנשי בני וליעל, נסבו את הבית,
מתדפקים על הדלת. ויאמרו אל האיש בעל הבית הזקן לאמור, הוצא את האיש אשר בא אל ביתך ונדענו. ויצא עליהם האיש בעל הבית, ויאמר עליהם, אל אחי, אל תרעו נא, אחרי אשר בא האיש הזה אל ביתי, אל תעשו את הנבלה הזאת. הנה ביתי הבתולה ופילגשהו, הוציא ענה אותם וענו אותם, ועשו להם הטוב בעיניכם, ולאיש הזה לא תעשו דבר הנבלה הזאת. ולא אהבו האנשים לשמוע לו, ויחזק האיש בפילגשו, ויוצא עליהם החוץ, וידעו אותה ויתעללו בה כל הלילה עד הבוקר, וישלחוה כעלות השחר. ותבוא האישה לפנות הבוקר, ותיפול פתח בית האיש אשר אדוניה שם עד האור. ויקום אדוניה בבוקר, ויפתח דלתות הבית, ויצא ללכת לדרכו, והנה האישה פילגשו נופלת פתח הבית, וידיה על הסף. ויאמר אליה, קומי ונלכה, ואין עונה. ויקחיה על החמור, ויקום האיש, וילך למקומו, ויבוא אל ביתו, ויקח את המאכלת, ויחזק בפילגשו, וינתחיה לעצמיה לשנים עשר נתחים, וישלחיה בכל גבול ישראל. והיה כל הרואה ואמר, לא נהייתה ולא נראתה כזאת למיום עלות בני ישראל מארץ מצרים עד היום הזה. שימו לכם עליה, עוצו ודברו.